ברוכים הבאים. אנחנו תופסים עכשיו בעזרת השם מסורת של הסקט על החוברת נפלאות, נקרא לו רואים נפלאות, כמו השיעורים שרבי טיאל מעביר מדי שבוע. בהסקט הזה אנחנו רוצים לעסוק בשיעור מתוך החוברת נפלאות של מורנו הרב יצחק גינזבורג. זה פעם ראשונה שלי, אתם בטח שומעים את זה בקול שלי. נתפלל שבעזרת השם זה יהיה טוב, זה יהיה מאיר, זה ישמח אתכם. הנושא שלנו היום הוא חרדה. יש פה שיעור גדול בתוך החוברת בעניין החרדה. מאין היא נובעת בנפש, איך מתמודדים איתה, ואיך אפשר אפילו להמתיק אותה. כל זה כמובן על פי הדרכות של תורת החסידות, כמו שהרב יצחק מלמד אותנו. שלום רבי טיאל. שלום. פעם ראשונה ביחד, בעזרת השם. שיהיה כיף. השיעור של, שבחרנו לדבר עליו היום, מתוך החוברת נפלאות של השבוע, הוא בעצם לא שיעור חדש, הוא שיעור שהרב מסר בשנה הראשונה, שהוקם בית ספר, מכללת תורת הנפש. כמו שבטח המאזינים שלנו חלקם יודעים, הרב ברוך השם עבר השתלה, חזר מניתוח, חזר הביתה בדיוק לפני שבוע, ועוד דורש התאוששות. ברוך השם, כל המדדים טובים והכל הצליח ברוך השם, אבל דורש כוחות, דורש התאוששות. והחוברת של השבוע בעצם יש בשיעור אחד טרי, שיעור אחד שנמסר בשבת האחרונה, עם שמירת המרחקים הבטיחותית, ושני שיעורים נוספים שנים עברו, שוב השיעור הזה הוא שיעור חשוב, ושיעור יקר, שהרב מסר לפני 16 שנה, בשנת תשס"ח, בכ"ז תמוז, יום ההילולה של יוסף הצדיק, שהוא פלא יועץ, הוא אחד מרופאי הנפש, ושם הרב הסביר, והיה גם חלק מההקשר של השיעור, שצריך בכל דבר, הדרכה של אדמור הזקן, שצריכים לחיות עם הזמן. לחיות עם הזמן, אדמור הזקן אמר את הביטוי הזה, החסידים לא כל כך הבינו את הכוונה, התוועדו על זה הרבה, בסוף שלחו את אח של אדמור הזקן לברר בקודש פנימה למה הכוונה, ומה שהוברר ונהיה פתגם שגור בחבד לדורות, זה שצריך לחיות עם פרשת שבוע, שכל דבר שעסוקים בו צריכים לקשור לפרשת שבוע, ולכן כשבשבוע שלנו היה שיעור של תורת הנפש, הרב בחר להגיע לדברים מתוך הפרשה. תוך אנקדוטה, לא עיקר נושא השיעור, אבל רב הדגיש שגם שהדבר הזה נכון, לא רק כשמוסרים שיעור, אלא גם גם בעבודה אישית, גם בעבודה פנימית, גם בעבודה של ייעוץ, של טיפול, שצריכים לתת הרבה משקל להשגחה הפרטית בכלל, וגם להשגחה הפרטית שמתגלה בתורה. יש מסורת בשם הבעל שם טוב, שעיקר גילוי ההשגחה הפרטית הוא בתורה, גם בכלל, מה שקוראים פרשת שבוע, בשיעורי תורה הציבוריים נקרא לזה, וגם בשיעורי תורה הפרטיים של בן אדם, שכשמשהו למד באותו זמן, ושם הוא צריך לחפש את העצות, את איך שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו באותו זמן. זה היה בשולי הדברים. בכלל, מה שהתפרסם בנפלאות הוא רק חלק אחד מתוך שיעור שהיה יותר גדול ורחב, אבל גם כאן זה חתיכה ראויה להתכבד בה. וכמו שדוד פתח, הנושא העיקרי הוא חרדה. כשאחד, כשמדברים על התמודדויות בעבודת הנפש, התמודדות בתחום בריאות הנפש, אחד הנושאים שעסוקים בו הרבה, זה פחדים, זה חרדות, זה דאגות, כל מיני גוונים של הדבר הזה שנקרא חרדה. זה אחת ההתמודדויות, ואפשר להגיד, עוד לפני אפילו שנכנסים פנימה לפרטים
של של הלימוד, גם של עכשיו דיבר על חרדה, אז בעצם הוא דיבר על זה גם בהקשר, נקרא לזה, הכללי של תורת הנפש, כלומר, איך שבמושגים הכי יסודיים של החסידות, של תורת הנפש, אנחנו מדברים על התמודדות עם פחד, וגם איך שזה משתקף בתוך פרשת מסעי. ושוב, הנקודת המוצא הייתה שבתוך מבית המסעות שמפורטים בתחילת הפרשה, סיכום של מסעי בני ישראל שיצאו מארץ מצרים, ביד משה ואהרון, שמוצאים למסעי, מסעים למוצאי, פסוק שהחסידות דורשת אותו הרבה, ובעצם באה ואומרת, כל הסיפור הזה של המסעות הוא לא רק סיפור שהיה פעם, לעם ישראל, אלא הוא סיפור של המסע של כל נשמה. כל נשמה שיורדת בעולם, יורדת ממוצאיהם, מהמוצא של הנשמה, למסעיהם, למטה, ואחר כך עושה מסע שבסופו של דבר אמור לחזור למוצא שלה, ועוד יותר גבוה, כדי שיהיה רווחי כל הסיפור הזה. זה מסע שכל נשמה עוברת. והבעל שם טוב אמר, וזה בהרבה דרושי חסידות, אחר כך נתבהר בכל מיני חסידויות, בכל מיני דרכים שיצאו מהבעל שם טוב, שבעצם כל אדם עובר את כל מבית המסעות. אם הוא יודע טוב טוב את החיים שלו ואת התורה, הוא יכול לעשות, לשדך ביניהם, אולי יודע בדיוק באיזה מסע הוא נמצא, אבל בהקשר יותר כללי, כל אחד עובר את כל המסעות, והחידוש המיוחד, או שוב, הנקודת אחיזה שלנו כאן, שאחד מהמסעות נקרא חרדה. ובדבר הראשון שלומדים מזה, עוד לפני, אנחנו נלך ונתמקד בעזרת השם בתוך בהתבוננות, אבל עצם זה שיש בין מבית המסעות מסע שנקרא חרדה, אומר לנו שחרדה זה חלק מהמסעות בחיים. בן אדם יכול לחשוב אולי שאם יש לי פחדים, אם יש לי חרדות, זה איזשהו בג. איזושהי תקלה, איזושהי סטייה מהדרך, התברברתי. אם הייתי הולך בדרך הנכונה של מסע החיים שלי, אז היה מתקיים בי, והיה לכם לבטח, ולא פחדו. הייתי הולך בביטחון ובלי שום פחדים, וכנראה הייתי בדרך. וזה שבמפה הזאת של מבית המסעות של הנשמה, מופיעה חרדה, אז זה אומר לי שלא טעיתי בדרך, שחרדה היא חלק מהמסלול, היא חלק מהמסע שאנחנו עוברים בחיים שלנו. יש מקום כזה, וכל אחד עובר בו. בשיעור הרב הזכיר את הפתגם הידוע מאוד מאוד של רבי נחמן, שאוהבים לשיר אותו, שכל העולם כולו גשר צר מאוד, והעיקר שלא לפחד כלל, אז אני יכול לשמוע כזה שיר, ולחשוב שהעיקר זה לא לפחד, זה אומר שאסור לפחד, אני יכול לשמוע כזה שיר ולהגיד, קודם כל הלחצת אותי, קודם כל הסברת לי שכל העולם הוא גשר צר מאוד, וגשר צר מאוד, זה דבר מפחיד, אני יכול ליפול ימין, אני יכול ליפול שמאלה, והעיקר לא לפחד כלל. אם אני, כלל זה רגיש, לשיווי משקל שיש כאן, זה בא ואגיד, אומר, העולם הזה הוא מקום מפחיד. והעיקר שלא יתפחד כלל, זה כנראה אומר לי, איך אני צריך להתמודד עם העולם המפחיד הזה. אבל אני עובר בעולם הזה דרך החרדה. אם נרצה להיות יותר מדויקים, אז לא סתם שהחרדה היא אחד המסעות, אלא שהחרדה היא המסע, אי אפשר להגיד המסע האמצעי, כי יש לנו מבית מסעות, מבית זה מספר זוגי, אבל בקירוב, הכי גדול, חרדה זה משהו שגומר את החצי הראשון. המספר מבית הוא מספר מאוד מאוד חשוב למי שלומד קבלה, ושיודע שאחד השמות הקדושים של הקדוש ברוך הוא נקרא שם מבית, ואחד המקורות שלו, זה הסוד הזה של מבית מסעות, המספר מבית בעצמו יש לו כמה חלוקות, אני הרבה פעמים מדברים על חלוקה שלו, באמת יש לו, זה מספר טוב, הוא מתחלק ב7, הוא מתחלק ב6, הוא מתחלק ב3, הוא מתחלק כמובן ב2,
ויש משמעות לכל אחת מהחלוקות האלה, אבל בהקשר של יציאת מצרים, אולי אפשר להגיד שהכי משמעותי זה החלוקה של מבית לשתיים. בכלל, עוד דיוק שמדייקים באדמור הזקן, מדייק אותו כשהוא לומד את זה, מן הסתם עוד, שאלה מעשה בני ישראל שיצאו בארץ מצרים, אז הוא אומר שהפסוק הוא אין כזה מסעי בני ישראל שיצאו מארץ מצרים. יש מסע בני ישראל שיצאו מארץ מצרים. במסע הראשון יצאו ממצרים, ואחר כך כבר נסעו הלאה. ולכן הוא לומד מזה, וזה נושא, סוגיה ארוכה. סוגיה ארוכה בצד מור זקן, סוגיה ארוכה בחסידות, שבעצם כל המסעות הם יציאה ממצרים, וכל המסעות, כל עוד לא מגיעים לארץ ישראל, לארץ טובה ורחבה, אז כל המסעות הם יציאה ממצרים, ומכיוון שהמבית מסעות הם מסע החיים של בן אדם, אז כל החיים הוא בעצם יוצא ממצרים, וגם גם בהקשר הרחב של עם ישראל, כתוב בחסידות שהמסע האחרון שמגיעים לערבות מואב על ירדן ירחו, טוב שירדן ירחו זה שייך כבר למשיח, ירחו זה המשיח שכתוב בו, והריחו ביראת השם, לשון ריח, וכל המסעות שלנו, כל ההיסטוריה, כל מה שעם ישראל נוסע, נוסע לגאולה, כל עוד לא הגענו לגאולה האמיתית והשלמה, אז אנחנו עדיין ביציאת מצרים, אנחנו עדיין נמצאים, יכול להיות שיצאנו כבר מהרבה מצרים, מצרים זה לשון רבים של מיצר, אבל נשארו לנו עוד מיצרים לצאת בהם, וכל מה שאנחנו עושים זה עוד יציאה ועוד יציאה ועוד התקדמות ועוד התקדמות ביציאת מצרים. הדבר הזה כמובן נכון גם כשמדברים על המסעות בנפש, יש לבן אדם הרבה הרבה מיצרים, הרבה הרבה הגבלות, הרבה הרבה קיבוצים והגדרות בנפש, וכל העבודה שלנו, כל מסע שעושים בחיים הוא להשתחרר, הוא לצאת, הוא לנסוע מהמקום של המיצר, ואז מגיעים ליד. אם זה היה רק ויסעו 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 ויסעו, רק בסוף ויחנו, כנראה לא היינו מחזיקים מעמד. ויש לנו ויסעו ויחנו. אני נוסע, אני יוצא מאיזה מיצר, השתחררתי, ואז אני מגיע אל המנוחה ואל הנחלה, לכאורה, אני נח. ואז אני מגלה שעוד לא פתרתי את כל הבעיות, עוד לא יצאתי מכל המיצרים, יש לי עוד מיצרים לטפל בהם, ואז יש עוד נסיעה, עוד יציאת מצרים. וככה שלב אחרי שלב. את כל זה הדגשנו כדי להגיד סליחה שאני קוטע אותך. קודם כל, זה נשמע שהנחת היסוד היא שחרדה היא קיבוץ, היא מיצר, היא בעיה. אני מבין, נכון? אחד המיצרים. אוקיי, אבל יש לנו כל מיני... אבל מי אמר שחרדה זה בעיה? אנחנו רוצים להיות חרדים, לא? אנחנו רוצים, משתדלים, להיות שימו דבר השם, בפסוק שממנו לוקחים את המילה חרדים, אז יש הרבה הרבה... הרבה הרבה תחושת מייצר. וזה פסוק ידוע בישעיהו, שימו דבר השם החרדים על דברי, אמרו אחיכם, שונאיכם, מנדיכם, למען שמי יכבד השם, ונראה בשמחתכם, והם יבושו. החרדים האלה נמצאים עם הרבה שונאים ומנדים, והם חיים עם ההבטחה שיום אחד נראה בשמחתכם. אבל כרגע זה לא המצב. בסוף אנחנו כן ננסה להתייחס לחרדה גם בתור משהו שיש בו תועלת ואפילו שמחה, אבל גם אל המיצר אנחנו יכולים להתייחס ככה. מן המיצר קראתי יודקה, ואז דווקא ענני במרחב יודקה. מיצר בנפש, לפעמים הקיבוץ ולפעמים המיצר היא סוחט ממני, מגלה ממני כוחות שאין בי במצב אחר, ועדיין הוא מיצר. מיצר זה לא, אפילו נגיד על זה עוד משפט אחד, נמנעתי מלהגיד אותו קודם, אבל אם אתה שואל, כשמדברים על יציאת מצרים מתמדת, אז אפשר לדבר על כל מיני סוגים של מיצרים, וכל מיני סוגים של חסרונות ובעיות בנפש.
אבל כשהרבי מלובביץ' מדבר על יציאת מצרים, הוא כמעט כל פעם שהוא דיבר על זה, הוא הדגיש שיש גם מיצרים דקדושה. זאת אומרת, שאני מדבר עם מישהו על יציאת מצרים, אז יכול להיות שהחסיד חושב שהפלוני ששקוע בעבירה הזאת, או אלמוני שלא למד תורה, או מישהו שיש לו איזו התמכרות, או איזו מידה רעה, אז הוא במיצר, אבל אני החסיד, שעבדתי על הדברים האלה, ואולי זוכה להיות בינוני של טניה, כולי ואולי, אולי אפילו יותר מזה, אז אני, איזה מצרים יש לי בנפש? ולא הרבי, יש, בלי לדבר על זה שאולי, המצרים שאתה מדמיין של אין לך גם יש לך, אבל אפילו לשיטתך, כל עבודת השם שלך היום, במלואה היא קיבוץ וצמצום והגבלה לעומת מה שאתה יכול לעשות. כל מה שאתה פועל בכל מה שאתה עושה, בכל ההקשרים שלך, במערכות יחסים שלך ובשליחות שלך ובמיצוי שלך, הכל הכל מוגבל, מוגדר. ואם אתה רק תשתחרר מזה, תוכל באמת לפרוס כנפיים ולעוף. ובמובן הזה, כשחושבים על מיצרים דקדושה, אז הביטוי יש להיות חרדיות, הוא אולי הכי ממחיש את הדבר הזה, שבן אדם מרגיש שאני בקיבוץ, אני בקיבוץ מובנה, אני בפחד, באמת שאם אני עוף, מה שקוראים היום עוף על עצמי, אם אני אשתחרר מכל המצרים, אוי ובוי מה יקרה, אבל זה מיצר. אם הייתי יודע שהגעתי לארץ ישראל, למנוחה ולנחלה, למקום שבו מתגלה הטבע היהודי האמיתי, שמתגלה שכל הרצונות שלי הם טובים, והתענוגים שלי הם טובים, ואני יכול באמת ללכת, מתוך ההרגשה הזאת שישראל אורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד, ומה שיש לי בלב זה התורה, והתורה היא בדיוק מתאימה ללב שלי, ושניהם בדיוק מתאימים לקדוש ברוך הוא, והכל זה דבר אחד. אז ודאי הייתי משתחרר מהרבה הרבה מיצרים, כולל המיצר של החרדה דקדושה, של החרדיות, כמו שאתה... יש הבדל לדעתך בין היחס של חסידות לחרדה, לבין היחס של... כאילו, בין היחס של תורת הנפש החסידית לחרדה, לבין היחס של פסיכולוגיה הכללית. כלומר, בפסיכולוגיה אני חושב שבדרך כלל חרדה היא תמיד שלילית. זה נכון להגיד גם אצלנו? לא, בדיוק, אפילו הדוגמה שנתת לפני רגע היא דוגמה טובה. נראה, אמרנו שיש הרבה מילים נרדפות. יחלתי חרדה ויראה ופחד ודאגה, ומן הסתם אפשר למצוא. משמעויות שונות. יש להם גם משמעויות שונות, אבל הם גוונים שונים של, של, של אותו דבר. ויראה היא לא בהכרח חוויה שלילית. עד רבה, יש מצווה כזאת. יש מצווה של יראת השם, ויש מצווה של מורה אהבהם. ויש לנו מורה רבך כמורה שמיים. אנחנו לא מפחדים לפחד. תדייק יותר, כשאתה מדבר על חרדה במובן השלילי, איך מזהים אותה? איך יודעים שעל זה אנחנו מדברים? יש הרבה פעמים בספרי חסידות כתוב את העניינים של קדושה, אז מסבירים בפירוט ובהרחבה, ואת העניינים השליליים לא מרחיבים בהם. אז הסבר אחד זה שדברים טובים, טוב לדבר עליהם, דברים לא טובים כדאי מעט בהם. אבל יש הסבר יותר מציאותי, זאת אומרת, הדברים הטובים צריך להסביר, כי לא בטוח שאתה מכיר אותם. אבל את הדברים הרעים, מי שסובל מחרדה, אז הוא בדרך כלל יודע שסובל מחרדה לא טובה. אבל ברור שאותה חרדה, שבמקום להניע אותי להתקדם, היא משתקת אותי, יוצרת אותי, ההשפעה, הקדוש ברוך הוא לא סתם טבע בעולם חששות. יש לנו מידה שנקראת מידת הזהירות, אבל ברגע שהמידה הזאת, שזה נכון לכל מידה אחרת באותה, גם כן, אבל ברגע שהחרדה יוצאת מפרופורציה, שהיא לא רק מייעצת לי, אלא מנהלת אותי, שוב, שהיא לא מניעה אותי בצורה טובה לפעולה, אלא היא משתקת אותי, זה לא טוב. קטעתי אותך מקודם כשדיברת על המעבר בין מסעות, על המסע של החרדה.
אז התחלתי להגיד שהחלוקה של הכי טובה של מבית המסעות, או הכי רלוונטית של מבית המסעות, כשמדברים על יציאת מצרים, היא החלוקה לשני חלוצאים, ל-21 ו-21. כי, למה? כי כשמשה רבינו מקבל את השליחות להוציא את בני ישראל ממצרים, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, הוא שואל את משה, ואמרו אליי מה שמו, מה אומר עליהם, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תגיד להם, אהיה אשר אהיה, אהיה שלחני עליכם. יש כאן שם קדוש לקדוש ברוך הוא שלא מופיע בשום מקום אחר בכל התנ״ך, שם ייחודי, אקיה אשר אקיה. אני, שם שמורכב אחרי זה הוא מופיע פעם שלישית, אבל כהזדהות ראשונה הוא מופיע פעמיים, אהיה אשר אהיה, והוא השם של יציאת מצרים. ממילא אם יש לנו בית מסעות של יציאת מצרים, מתחלקים לשני השמות האלה, פעמיים 21, פעמיים אהיה, אקיה. והעובדה שהמסע שחרדה הוא המסע 21, הוא המסע שמסיים את השם הקדוש הראשון, שם אקיה הראשון, אומרת שיש כאן משהו מאוד מרכזי, או מאוד משמעותי בחרדה הזאת. ומה שאנחנו נעשה עכשיו טיפה להגיד עוד פעם, אנחנו כל פעם נלך ונתמקד עוד קצת, אבל המיקום המרכזי הזה של החרדה בעצם אומר לי שיש משהו, קודם כל, יש כזה דבר חרדה בדרך, כעת נגיד את זה יותר חריף, יש חרדה באמצע הדרך, החרדה היא המרכז של הדרך, היא האמצע של הדרך, אבל קצת יותר אז זה כללי, או יותר מדויק מזה, זה שהחרדה נמצאת באמצע הדרך, זה אומר שיש לה יחס גם למה שיש לפניה, וגם למה שיש אחריה. כשאנחנו מנסים לדעת מאיפה באה החרדה, עם איזה חרדות אנחנו מתמודדים, אז אנחנו יכולים בהחלט לדבר על שני סוגים ממש הפוכים של חרדה. יש חרדה שבאה מהעבר. כלומר שבסוף סוג מסוים של חרדה זה פרנויה, זה חרדת רדיפה. זה הרגשה שמשהו רודף אחריי. והחרדה הזאת של בני ישראל, כשיצאים ממצרים, היא חרדה מאוד, יש להם מאוד על מה שתסמוך. באמת, מי מצרים רודף אחריו, עם ישראל יוצא ממצרים, משתחרר שחרור משהו אחר, מקלסטרופוביה, או מאיזה, ממה ש מהכלא הזה במצרים, ועם ישראל כבר בחוץ, והוא פתאום רואה את מצרים רודף אחריו, והוא לוקח, כי עם ישראל לוקח את זה מאוד מאוד קשה, וטוב לנו מותנו במדבר, וחזל, בתורה זה מופיע ככה בפסוק וחצי, חזל לוקחים את הפסוק הזה ומנתחים ומדברים על זה שיש שם ארבע כתות על הים, בוא נחזור למצרים, או נפיל את עצמנו לים ונמות, או נעשה מלחמה, או נברח למדבר. עם ישראל בחרדה איומה, מזה שמצרים רודף אחריו. החרדה הזאת חרדה, היא גם חרדה שדורשת התמודדות, אבל יחסית היא חרדה בריאה, כלומר, היא חרדה נורמטיבית. הם רודפים אחריהם, באמת רודפים אחריהם. זה שאני פרנואיד, לא אומר שלא רודפים אחריי, אז זה שבאמת רודפים אחרי עם ישראל. אבל הסיפור הזה נגמר. ושם משה אומר להם, אל תיראו, תייצבו, ראו את ישועת השם, וכולי, הוא נותן להם איזה עוגן של ביטחון בזמן של הפחד הזה, שגם זה דבר שצריך לדעת למצוא. אבל כאן אנחנו, כשמדברים על חרדה במסעות במדבר, אנחנו הרבה הרבה אחרי. עד שמגיעים לים סוף יש כמה מסעות, אבל הם מתקדמים משם הלאה. והחרדה בשלב הזה היא חרדה לא אמיתית, היא חרדה מדומיינת. זה חשוב להגיד שרוב החרדות שאנחנו מדברים עליהן בחיים הן חרדות דמיוניות. בן אדם סובל מחרדות, אם בן אדם סובל, מפחד מדברים שהם נוכחים בחיים שלו, אז אנחנו נגיד לו שהמצב שלו קשה לו, יש לו עומס גדול בחיים, אבל לא נגיד שהוא סובל מחרדות,
אדם סובל מחרדות, זה כשהביטוי של זה בנפש הוא מוגזם, כשהדמיונות מנפחים את החרדה הזאת. ואחת הדוגמאות הפשוטות, לא פשוטות, הקלות, אלא הקלאסיות, זה שבן אדם עבר, באמת רצו אחריו, הוא באמת עבר איזשהו משבר, או איזושהי חוויה טראומטית, וכעת הוא מרגיש שהחוויה הזאת רודפת אותו. בעם ישראל ראו את מצרים מת על שפת הים, והם עדיין מרגישים נרדפים, עדיין מרגישים שמישהו רודף אחרים. זה חרדה מהעבר. סליחה, פעם ראיתי מישהו שאמר, הדבר שאתה הכי מפחד ממנו, כבר קרה לך. זאת אומרת, כאילו הציורים הכי הכי מסוכנים שלך בעצם הם בנויים על איזושהי חוויה שכבר קרתה לך. ההכרה הזאת היא קצת עוזרת גם לקבל, זאת אומרת, אוקיי, זה כבר קרה, והנה אני עדיין פה, אני חי, אז אולי אפשר לעבור גם את מושא החרדה הבא בתור. סליחה. טוב, מצוין. זה דוגמה בדיוק לסוג הזה של החרדה שהיא רודפת אחריי, ואני אומר, עושה, זה כבר היה. ובעצם זה היה ועבר, אבל אני עדיין חרד, אני עדיין מפחד, אני עדיין בורח מהדבר הזה. יש סוג שני של חרדות. והוא סוג חרדה בעתיד. אצל הרבה אנשים אולי כל אחד נאחז בחרדות שלו וחושב למה הן הגיוניות, אבל בסדר, העבר הוא באמת עבר, אבל העתיד אני לא יודע מה הוא צופן לי, וככל שיש לי חוש דמיון יותר מפותח, אז אני יכול לדמיין יותר דברים איומים ונוראים שיכולים לקרות ולהשתבש ולערוב לי בעתיד, ולכן אני מפחד ממה שהוא עתיד לבוא. אני מפחד וגם זה כמובן פחד מדמיין. יכול להיות שדברים עתיד כלשהו, כן, משהו אחד מכל האין סוף אפשרויות עתיד לקרות, אבל כל שאר האפשרויות לא יקרו. ולכן החששות והדאגות שאני מאמיס על עצמי הם ממשהו שהוא לא נמצא באמת במציאות. אז זה בכלל לדבר על עכשיו, האם יש חרדות ששייכות גם לרגע ההווה? הרב בתוך השיעור דיבר, אמר שזה קצת בדרך של מליצה, גם בדרך של וורט, אבל הוא אמר שהמסע הקרוב לחרדה הוא נקרא הר שפר. הוא אמר שאחד מהחרדות זה כשבן אדם מאמיס על עצמו הר של שיפורים. זה רוצה לעשות עוד ועוד ועוד דברים שהם בעצם יותר מדי. זה גם סוג של התייחסות לעתיד, אבל אומר, יש לי המון המון חסרונות שאני סוחבת עם העבר, אני רוצה להגיע למקום אחר לגמרי בעתיד. ולכן צריך לעשות המון המון שינויים, ואני מאמיס על עצמי את כל השיפורים האלה ברגע הזה, וגם זה יגרום לי בסוף סיכוי טוב לאיזשהו משבר, לאיזושהי קריסה, שהיא גם היא סוג של חרדה, גם היא תלווה בחרדה. חרדת ביצוע. כן, אפשר לקרוא לזה חרדת ביצוע, וזה כאילו אולי החרדה הכי מציאותית, הכי בהווה, אבל גם היא בגלל שאני לא מתמקד בהווה, בגלל שאני מאמיס על ההווה הרבה הרבה תהליכים, משהו שאמור לקרות כתהליך במשך זמן, אני מנסה להמיס אותו על נקודת זמן אחת, וגם זה דבר לא נכון. זה הסברנו, נקרא לזה בכלל את נקודת האמצע של החרדה, ומיד נגיד שאם הנקודה הזאת היא נקודת אמצע, ונקודת אמצע הכרחית, שוב, באמצע המסלול שלי עומדת החרדה, והקדוש ברוך הוא לא שלח אותנו לעקוף אותה מימין ומשמאל, אלא לעבור דרכה, אז אני כנראה יכול להבין שהאמצע הזה הוא גם אמצע חיובי. נגיד את זה בצורה מאוד מאוד מופשטת,
שחוזרת הרבה הרבה בחסידות, בשביל בעצם כל נקודת אמצע, כל מעבר ממקום למקום, לעניינו כאן כל מעבר של צעד, כל צעד ממקום אחד למקום אחר, הוא בעצם מעבר בלשון של חסידות מיש ליש, והמעבר הזה עובר דרך עין. דימויים הפשוטים זה כשבן אדם הולך, הוא מאבד יציבות, הוא מאבד יציבות, הוא עוזב את המקום הראשון שלו, ואז הוא מושיט רגל שעוצרת את הנפילה שלו, ומשיג יציבות חדשה. אומרים, כשילד לומד ללכת, אז רואים את זה הרבה, שיש בזה פחד. ובמובן הזה, כל התקדמות בחיים, מדברים על כל המסעות, אז באמצע יש חרדה, אבל בעצם בכל מסע יש רגע של עין, יש רגע של חרדה. אני צריך לעזוב את העבר וללכת לעתיד, ממה נפשך, כמו שאמרנו, אני יכול להסתכל על זה בשני הכיוונים, אני יכול להגיד שאני בעצם עוזב את העבר כי אני בורח מהעבר, ואז את הפחד הזה עד שהגעתי לצד הבא, אולי העבר עודף אחריי, אולי הוא תופס אותי, אולי הוא לא יאפשר לי לעבור לצד הבא, או בדיוק הפוך, המקום שאני מכיר הוא המקום הנוח, המוכר, הטבעי, אולי אפילו הלא כיפי, אבל הוא הבעיות המוכרות שלי, והצעד הבא הוא משהו חדש, הוא משהו אחר, ואני צריך להיפרד מהעבר וזה מפחיד, ואני צריך ללכת למשהו לא מוכר, וזה גם מפחיד. ובמובן הזה, החרדה היא נקודת מעבר, נקודת מעבר הכרחית. זאת אומרת שאם אני אגיד שאני לא מוכן לפחד, לא רוצה לפחד, זה בעצם להגיד שאני לא מוכן להשתנות. בכל שינוי, בכל מעבר, יש את הנקודת עין הזאת, והיא נקודה מפחידה. אם מישהו לא מרגיש חרדה באמצע מעבר, סימן שהוא לא באמת עושה מעבר? כאילו צריך לסמן וי על חרדה כל פעם ש... יש מחלוקת בין ה... הרבה הרבה שיעורים על זה שהרב לימד לפני הרבה הרבה שנים, וגם כשאני שמעתי את זה פעם ראשונה, הוא אמר שלפני הרבה שנים למדנו אותם. אז שיעורים של, אני יודע, של 40 שנה אולי, שהרב דיבר על זה שיש מחלוקת בין הרמב״ם והרמב״ן, וזה זה קצת בין נגלה לחסידות, האם הרגע הזה של העין בין היש ליש הוא רגע מובחן, או שהוא מובלע? באחד הצדדים. כלומר, שעל דרך הנגלה שבתורה, המחלוקות היו מתבטאות גם בנגלה שבתורה, אבל יחסית הרמב״ם והרמב״ן, זה יותר פשט וקבלה, ופשט פחות שמים דגש על המעברים האלה. הם קיימים שם, אבל יכול להיות שבלדם עושה מעברים, כמו שרובנו הולכים, כבר בלי לשים לב, שהנה איבדתי את היציבה, ועוד פעם נכנסתי, ועוד פעם איבדתי, ורק באמת במעברים יותר גדולים ויותר משמעותיים, אנחנו מרגישים פחד. ובעולם היותר פנימי, אז העין הזה תופס, קובע ברכה לעצמו, תופס מקום בפני עצמו. אפשר להגיד גם קצת בצורה, ככל שאני לומד להתיידד עם הפחד ולתפוס אותו כמשהו חיובי, אז אני ארצה יותר לסמן על אבי, כמו שאמרת, במובן לתת לו מקום, אדרבה, כמעט אפשר להגיד שהמקום הכי כיף זה, כל אנשים שאוהבים לעשות אקסטרים, יודעים את זה, המקום הכי כיף, זה ממתי שעזבתי את היציבה הראשונה, עד למתי שהגעתי עוד פעם לאיזה קביעות, ואז, עד רבה, כשעיקר העניין זה יהיה המקום הזה, וככל שאני לא מאוד אוהב אותו, אז אני אנסה לשים שם משהו, לרפד את המעברים שלי טוב טוב, ויציב יציב, ואז רק במעברים באמת משמעותיים יותר, גדולים יותר, לא רק השינים הקטנים שבחיים, באמת יתפוס נפח המקום הזה, וגם שם אולי אני אנסה לקפל אותו ולצמצם אותו ולהחביא אותו כמה שאפשר. אבל עיקר מה שרצינו להגיד זה שיש אותו כנקודת מעבר, שלא להישאר רק בנקודה הזאת, אז יש בסוד הזה של החלוקה להקיע אשר הקיע, נגיד את זה במשפט אחד, בלי להרחיב, בכלל זה האמצע של המעברים, והקיע אשר הקיע, השם הזה, השם הקדוש, הקיע שבלשון הקודש הוא מילה שמשתמשים בהרבה, אהיה, הוא שם שאומר, אני לא קיים, אני אהיה, אני בתהליך, אני הולך לקראת משהו, אני הולך לקראת, אנה, בלשון של הזוהר, אנה זמין למהווה, אני עתיד להיות,
וגם אנה זמין לעולדה, אני עתיד להוליד. אני עתיד להוליד, ובעצם בזה שאני עתיד להוליד, אני עתיד להיוולד. זה שם של, של, של לידה ושל התפתחות ושל הוויה חדשה. והשם הזה, יהיה אשר יהיה, אומר, לא רק, לא, אני לא רק אהיה פעם אחת. כמו שאמרנו, יש כאן מבית מסעות, אני כבר אהיה, וכשאני אהיה משהו, וכשזה יתחיל כבר להתייצב ולהתגבש ולהתעצב, אז אני אהיה עוד פעם. אז מתחילים מחדש את המסע הזה, ואז בעצם הנקודה הזאת היא בדיוק אומרת את המקום הזה שאמרנו קודם, אני כבר התהוויתי עם כל הקושי שהיה בדבר הזה, ואולי הוא אפילו קצת רודף אותי ואני מפחד ממנו, וגם אני גם אהיה הלאה, גם יש לי גם מה לפחד בעתיד, אני הולך להיוולד עוד פעם, ולכן בהחלט יש לי את כל הסיבות שבעולם מפחד, גם ממה שהיה, וגם ממה שיהיה, אבל אני צריך להוריד את מפלס הפחד לגודל האמיתי שלו, לגודל הנכון שלו, ואחר כך גם ללמוד לברר אותו, לתקן אותו, להתייחס אליו. עד כאן אפשר לקרוא לזה הקדמה ראשונה בהקשר הזה של החרדה. שעכשיו נעשה זום אין למיקום היותר קונקרטי של החרדה. כמו שאמרנו, חרדה זה המסע 21, אבל כל מסע במבית המסעות הוא יש לו דע מאין באת ולאן אתה הולך. הוא אומר שיש ויסעו ממקום מסוים ויחנו ב, ואחר כך ויסעו, ואחר כך ואתה חנייה, ויסעו ויחנו. ובהקשר של חרדה, שני הפסוקים, כל מסע מופיע פעמיים בשני פסוקים, בתור חנייה בפסוק הראשון, ובתור נסיעה בפסוק השני. אז החרדה מופיעה, ויסעו מהר שפר, ויחנו בחרדה, ואחר כך ויסעו מחרדה, ויחנו במקלות. המקור של החרדה, נקודת המוצא שממנה מגיעים לחרדה, זה הר שפר, והיעד שאליו רוצים להגיע מהחרדה, הוא נקרא מקלות. כאן בזה הרב יחסית העריך בשיעור, ואנחנו ננסה יחסית לקצר. כבר אמרנו וורט אחד, שהר שפר זה הר של שיפורים, שבן אדם מטיל על עצמו המון המון רצונות וציפיות ולחץ פנימי להיות יותר טוב ויותר טוב, והדבר הזה מביא אותו לחרדה. אבל עוד ביטוי שהרב השתמש בו, שוב, כל החלק הזה של השיעור היה הרבה יותר דרושי נקרא לזה, שהר שפר זה מלשון הריון שופיר, גם הר זה לשון הריון, וגם שפר זה כמו לשון מי שפיר, ויש משהו בזה שהיריון מביא לחרדה. וזה מאוד מאוד מתקשר למה שבעצם כבר אמרנו, שיש לבן אדם פחד ממה שצופן לו העתיד. אפשר להגיד שמי שהכי הכי מפחד ממה שצופן לו העתיד, או העובר, או האמא, או האבא. למה האבא? אני חושב על עצמי פשוט. כן, הבדיחה הידועה על אותו אבא שיושב בחדר לידה, יוצאים ואומרים לו שנולדה בת, אז הוא נרגע, אז היא לא תעבור את מה שאני עברתי. נראה לי שכדאי לציין שהשיעור הזה ניתן לנשים. כן, השיעור הזה ניתן לנשים. בגלל זה הרב העריך שם הרבה בענייני הריון ולידה, כדי לדבר לעולם שלהן. נכון, אפשר, אם קצת רוצים לקשר את זה, אם להגיד שאמרת שעיקר הפחד הוא של אבא, לא רק כבדיחה, אז ברור שחוויית העין שדיברנו עליה בתהליך של הלידה, יותר נמצאת אצל האבא, במובן הזה שהפער בין המעורבות הראשונה שלו ביצירת ההיריון לבין המפגש שלו עם הילד, הוא עין אחד גדול. אין שם תהליך.
והיום אנחנו בדור נשי, וגם היינו בהיריון ביחד, אבל בצורה פשוטה, אצל האמא יש מאוד תהליך, משהו הולך וצומח ומתפתח, וכמה שיש משבר באמצע, הלידה, האמא יושבת על המשבר, ויש לידה, עדיין זה תהליך, זה מדורג. הילד שנולד, אז האמא מאוד מופתעת לראות אותו, אבל היא מכירה אותו מבפנים תקופה ארוכה. ואצל, אם דיברנו על הראש של הרמב"ן והראש של הרמב"ם, אז אני אגיד שהתהליך אצל האמא הוא באמת הרבה יותר תהליכי, ואצל אבא באמת יש איזה דילוג, ולכן אולי הוא יכול, אחרי שהאמא עובדת ומתייגעת ויולדת ונמצאת עם כל הכובד והמשקל, עליה אבא יכול להגיד שעיקר הפחד זה שלי. כי תחושה, המקום הזה של העין יותר נוכח. שוב, יש... כמו ההבדל בין חייל בחזית לבין המשפחה שלו בעורף. בזמן לידה, אז החייל בחזית זה האמא והעובר. והאבא, כמה שהוא מנסה לתמוך ולעזור, הוא עם כל הפחדים, הוא רואה את כל המכשירים מצפצפים, הוא... וכל זה אם הוא לא מעדר בהנהגה החסידית, שהוא בכלל נמצא מחוץ לבית רפואה, ואז בכלל יכול... אם הוא לא נהיה. אם הוא לא נמצא בהרשפר, אז במי שפיר בעצמו, אם הוא לא טובל במקווה בינתיים, ופועל את מה שצריך לפעול מרחוק. שוב, אז יש הריון, ואפילו הריון שפיר, והכל בסדר. ואפשר להגיד עוד פעם, לא רק, ככל שההריון יותר שפיר, מצד העובר נקרא לזה ככה, ככל שאצל העובר הכל בסדר, אז הפחד מלהיוולד יותר גדול, את הכל טוב, הכל בסדר, אומר דלוק על ראשו, מלמדים את כל התורה, הוא בסביבה הכי טובה ונוחה ומוגנת, והם מודיעים לו שאתה צריך לצאת מהמקום הזה, ודאי זה מעורר בפחד, וגם כמובן האמא, הלידה נקראת משבר, הוא כתוב שהם מתמלאים חיל כיולדה, יולדה יש לה הרבה חיל, הרבה חלחלה, הרבה פחד, ושוב, הפחד הזה הוא פחד, הוא פחד צפוי, הוא פחד כמעט מובנה בתהליך הזה, וממילא, כמו שאמרנו, הוא פחד שאנחנו צריכים ללמוד, אם הוא חייב להיות שם, אני אפילו שהרבה, אם הוא עצבונך ועירונך, בעצב תלדי בנים, אז אני יכול לחשוב שפחד הוא, שהפחד של הלידה הוא סוג של גזירת גורל, של עונש, בגלל האכילה מעץ הדעת. אבל כשמסתכלים בפסוק, זה לא כל כך נשמע ככה. יש את הצער ואת העצב, שהם חלק מהגזירה. אבל הפחד לא מופיע שם. הפחד לכאורה הוא חלק מובנה גם בלי עונש, גם אותם נשים שכתוב שלא היו בפתקה של חווה, שלא סובלות מצער ההיריון וצער הלידה, כנראה שמהפחד הן לא משתחררות. והראיה זה הפסוק אולי הכי יפהפה של פחד חיובי, של פחד מתוק, שאני מקווה שעוד נגיע אליו בתוך המסגרת הזמן שלנו, זה פסוק של גאולה, שכתוב, הוא פחד ורחב לבבך. ועל מה זה כתוב? כולם נקבצו באו לך, ופחד ורחב לבבך, ואמרת, מי ילד לי את אלה? אז הרבה פעמים שואלים אמא, איך היא אוהבת את הילד מרגע שהוא נולד. עוד לא מכירה אותו. בסדר, קצת מכירה אותו אולי מהרחם, אבל משהו חדש, וכבר יש כזאת אהבת אמא. ואחד התיאורים שנשים מתארות, אולי גם אבות יכולים להרגיש את זה, סבים וסבתות, כל פעם שהמשפחה מתרחבת, שהלב מתרחב. נהיה עוד מקום בלב להכיל מישהו, לאהוב מישהו. והפסוק הזה אומר שכשהלב מתרחב, יש לזה, יש פחד ורחב לבבך. יש רגע של פחד, יש רגע של ערעור של המציאות הקודמת, שיכול להיות שהיא נפלאה והיא נהדרת. אבל נהיה פתאום צפוף, נכנס עוד מישהו ללב, עוד מישהו לבית, עוד מישהו למשפחה, וצריך שהלב ייפתח ויתרחב, והדבר הזה מלווה בחוויה של פחד, ועוד פעם, זה גאולה, כנראה שאם היא עברה איזו לידה מאוד מאוד טראומטית, אז היא לא תשאל מי ילד לי את אלה.
כנראה שהלידה הזאת הייתה מאוד מאוד קלה, או שהייתה בהרדמה, אבל הפחד קיים. הוא פחד, וההפתעה הזאת, הפחד מול, הפחד הטוב, החיובי, מול מה ש נמצא מול עינינו. הזכרת אני קודם שיש גם פחד של העובר להיוולד. אכן, תשאל. אתה יכול להרחיב על זה, זה נשמע לי. אני חושב שזה קצת קשור לכל מה שדיברנו על על פחד מעתיד, בצורה הכי הכי מלאה ושלמה של זה. זאת אומרת, שכשאני הולך להיוולט, הולך לבד מחדש, הולך לרדת לתוך המציאות חדשה, ואצל עובר זה הכי, כן, תואר, הנשמה יורדת מלמעלה, מאיגרא מליבירא עמיקתא. ויש בזה משהו מפחיד. שוב, אצל עובר זה הרבה יותר בולט. הוא היה במקום הכי שמור, הכי מוגן. והוא פתאום צריך, הוא יצא החוצה, ובמובן יותר עמוק של זה, הוא בכלל לא היה, הוא בר ירח אימו, לא הייתה לו מציאות עצמאית, ופתאום הוא צריך לעמוד על הרגליים, זה פחד שמרגישים אותו כנראה, בעוד שלבים בחיים, כשבנם מתחתן, כשבנם יצא מהבית, כשבנם הולך אולי לבית ספר פעם ראשונה, כל משהו שמוצא אותי מהחממה, וגם דורש ממני, להיות, יהיה, דורש ממני הוויה חדשה, דורש ממני פתאום מציאות חדשה. זה נורא מפחיד. זה גם דוגמה טובה לזה שהפחד הזה הוא כמעט תמיד פחד שמח. אומרת, בסוף ילד נולד, אז הוא, אז שמחים בלידה שלו, אז מזלו גובר, רגיד שכולם שמחים ואולי פחות שמח. אבל כשאני שמע ירד מלמעלה, יורד, בסוף העובר מתאמץ לצאת, יש לו איזה מוטיבציה פנימית לצאת, ושוב אותו דבר, יש חתונה, עושים שמחה גדולה, בר מצווה עושים שמחה, כמעט בכל שלב של התבגרות, של יציאה החוצה, אפשר לפרק את זה לעוד, כל מיני שמחות קטנות בחיים, ואנחנו עושים הרבה שמחה. אז לפעמים כתוב שהשמחה הזאת היא בסך הכל בשביל להרגיע את הפחד. לא החתונה עושה את השמחה, אלא השמחה עושה את החתונה. שני אנשים התחתנו, זה אירוע מאוד מאוד מפחיד, ולקבל את הכוחות של זה, את השמילה הזה, אז רוקדים מסווה, עושים הרבה הרבה שמח, וזה נותן להם את הביטחון הזה, לעשות את הצעד הזה, אבל כמובן שזה הולך לשני הכיוונים. אומרת, השמחה הזאת היא לא בסדר, אז קורה כאן משהו שהוא נורא נורא מפחיד, אז בוא נצעק בכל חזק, שבן אדם לא ישמע את הפחדים שלו. לא, קורה משהו מפחיד, אבל הוא מפחיד כי יש בו לידה, כי יש בו התפתחות, כי יש בו יציאה לבד, כן, אני נורא נורא רוצה אותו. אני כמו כל אחד, אני רוצה את עצמאי, אני רוצה לעמוד על רגליים, אני רוצה לגדול, וזה גם מפחיד. זה לא מפחיד, זה לא חשוב. סליחה, יש את המשל הזה על שני תאומים שנמצאים בבטן ו... מדברים ביניהם, ואחד שואל את השני, אתה מאמין שיש חיים אחרי הרחם? הוא אומר, לא, אני לא מאמין, זה לא יכול להיות. כן, יש שם עולם שלם וזה. הוא אומר, לא, מה פתאום? פה זה המציאות היחידה, אין שום דבר אחר. אמרו לי שזה מופיע גם בגשר החיים. זה אילוסטרציה טובה למה שאתה אומר, שכל שלב בחיים בעצם הוא איזשהו סוג של... של מוות, של עין, שמצד שני אני צריך להאמין שיש תחיית המתים, זאת אומרת שיש חיים אחרי המוות, שיש גם לידה חדשה אחרי העין הזה שאני עומד לעבור. כן, שוב, אם כי ברוב המקרים בחיים שלנו זה פחות טראומטי, כלומר, כנראה שהעובר יודע שיש חיים אחרי הלידה, הוא לשם הוא מכוון, וכנראה שכשאני הולך, שוב הולך להתחתן, הולך בר מצווה, אז אני לא, אולי שזה מקום עמוק בנפש שמרגיש שזהו, אני נפרד מכל מה שהיה, ומי יודע בכלל אם יהיה המשך, אבל הרבה פעמים אני יודע שיש המשך, וזה עדיין מפחד. ושוב, אבל הידיעה הזו גם מושכת אותי לשם. הפחד הזה גם, אני רוצה, לא הגיעה שאני רוצה כבר להיפטר מזה, רוצה כבר לעבור את זה, כי באמת יש שם משהו שאני רוצה אותו, שאני נמשך אליו.
אני, רק דיברנו על השפר, נדבר טיפה על מקהילות. כשהרב לימד את זה, אז הוא גם קישר את זה למאמר חז"ל, שהמקהילות זה במקהילות ברכו ישראל, במקהילות ברכו השם ממקור ישראל, שכשאחרי שגמרנו עם החרדה של מצרים רודף אחריהם, ועלינו מים סוף, ראינו את מצרים מת, אז אמרנו את שירת הים. ושירת הים התחילה מהקטנים לגדולים. והכי קטנים זה ממקור ישראל, זה התינוקות שנמצאים עדיין במקור, נמצאים עדיין ברחם, וזה כתוב שזה נהיה כמו, הם ראו החוצה, זה כלי ואין והוא, והם אמרו שירה. אבל הציור בכלל של לנסוע מחרדה למקהלות, זה שבסוף מגיעים למקהלה, לשירה משותפת. לא נרחיב בזה יותר מדי אותם כדי להגיע לעוד נקודות, אבל כן נשתמש, הרב רוצים איזה סגולה, שסגולה לחרדה זה להגיד שירת הים. אפשר להגיד את זה קצת, שוב להגיד את זה במילים פשוטות. בשבילנו זה להגיד שהרבה פעמים סגולה לעבור טוב את המצב של החרדה, זה לשיר את השירה של הגאולה כבר. זאת אומרת, לצייר לעצמי מה יקרה אחרי. אני אצל, מצרים מוטפים אחרי. אני, הים כאן, אין מוצא, אבל השם אומר לרדת לים. אני נוסע, אני אצא אחרי הים, זה בטוח, ברור שאם אני נכנס לים ואני יוצא אחר כך, זה יהיה מציאות אחרת לגמרי. אני עובר כאן איזשהו משבר, ואחר כך לדמיין לעצמי את העולם שיהיה, וכבר את השירה, כבר לשיר את השירה של הגאולה, כבר לשיר את השירה של משיח, או לשיר את שירת הים, שהיא הכי קרובה לדבר הזה, אז ישיר, מכאן לתחיית המתים, שבסוף אחרי כל, גם מהדוחק ומהלחץ והמיצה הכי גדול, יוצאים למשהו אחר לגמרי, ומשהו שפשוט מעורר שירה, ובמובן הזה, זה שעוברים שרים שם, זה מאוד מרגיש את האז. הרב פחות תקב את זה בשיעור, אבל נגיד, כל אלה שכבר נולדו, אז חז"ל אומרים שסיבה טובה להם, הם גו שירה ראשונים. הם הכירו תחילה. הם זוכרים את הקדוש ברוך הוא מציאת מצרים. אם זה כלי ואנווה, אני כבר מכיר אותו, הוא הציל אותי מהמצרים שם. וככל שמישהו יותר קרוב לחוויית הלידה, אז יותר טרי אצלו הרגשת הנוחות של השם. אבל העובר הוא נמצא בחוויית הלידה, הוא לפני החוויה. איך הוא נעמד ושר שם? הוא כאילו לפני קריאת ים סוף. אז זה אז ישיר לשון עתיד, שחזר אומרים שמכאן לתחיית המתים, שירת הים היא גם הכנה, כמו בחג שבאחרון של פסח שקוראים על הגאולה, אז קוראים שוב בנהר, יעברו ברגל, עוד איזה קריאת ים סוף בדרך לעתיד, והשירה של קריאת ים סוף אומרת לעובר, אחרי שראיתי את קריאת ים סוף אני כבר לא מפחד. זה מפחיד, יש שם ממד של לעבור דרך החרדה, אבל אני כבר יכול לשיר את השירה של מה שיהיה, אני כבר יכול לשיר במקהלה. הרב אמר שאם נגיד את זה בשפה של פסיכולוגיה, אז נגיד שמחרדה צריך לנסוע למקהלות, צריך לעבור לקבוצת תמיכה. קבוצת תמיכה שהיא מקהלה, שכולם שרים ביחד. או סתם התקהלות. התקהלות, התוועדות. אז המילה, אם נצייר מה זה קבוצת תמיכה חסידית, אז המילה המתאימה היא התוועדות. היא התוועדות שבה ביחד מחזקים את האמונה והביטחון, מתחברים למקום היותר פנימי. ראית שבכלל, שוב, עוד נושא שלם, סוגיה שלמה, שכתוב שכשבן אדם, כתוב שבעל כוחך אתה חי, בעל כוחך אתה נולד, אנחנו יודעים לעולם בעל כוחנו, זה מאוד מאוד מבטא את הפחד. אני מפחד וכמו איזה צנחן שדוחפים אותו מהמטוס. בעל כוחך זו פנים אותך לעולם, אבל גם כתוב שכל הנבראים לצוויונם נבראו. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. שם חזל דורשים שצבאם זה לשון צוויון, שצוויון זה גם יופי וגם רצון. שכל נברא נברא בצוויון שלו, בצורה שלו, עם האופי שלו, עם כל מה שהוא יעבור, וזה לרצונו. הראו לי את כל העתיד ובחר אותי בזה. וזה מאוד מתחבר לשני הצדים האלה, שאני מצד אחד מפחד לעשות משהו,
זה בעל כוחי, החיצוניות של העניין זה בעל כוחי, כי בעל כוחי, כי אני מפחד לוותר על הציור הקיים, אבל אני מאוד מאוד רוצה, כי אני לצאת מהרחם, או לבקוע מהביצה, או להפוך מגולם לפרפר, לצביונם נבראו, שהגולם הראו לו שכשהוא יצא, שהזחל יצא מהגולם, הוא יהיה פרפר יפהפה, וזה מה שהוא רוצה. נגיד שההתוועדות זה אותו מקום שבו מנסים להיזכר ביחד, לחזור לצליל המקורי של הנשמה, לצליל שבו אמרתי כן, על זה שאני רוצה להיוולד, כן הולכים על זה, ולשיר את זה, ולבטא אותם, שנזכר בנקודה הפנימית הזאת, שעם כל הפחד אני רוצה לעבור דרך המקום הזה, ואני רוצה להיוולד מחדש. עד כאן, כאן זה חלק הדרוש, שקשור ל... הנשמה נזכרת שהיא רצתה לרדת לגוף. למרות שהיה מאוד מאוד כיף למעלה, היא בחרה ורצתה בעולם הזה, בחיים האלה, בנסיבות האלה שהיא נולדה לתוכם. אנחנו לא קורבן. אנחנו היינו שם כשזה הוכר. אם המלך במלכתו יפלו, כן, היינו ובחרנו ובחרנו לעצמנו את הדרך בחיים, ירדנו על דעת זה, וכן, זה צריך להיזכר בזה, ולהיזכר בזה, זה גם כולל את את כל הדרך. כשבדרושי חסידות, דרוש אחרי דרוש, אדמור הזקן מדבר על זה, על הקושי שהנשמה הרית לעולם, ואז להסביר למה זה בכל זאת היה כדאי, מה היא מרוויחה מהדבר הזה, אז בכל ניגון התגעגועים ששרים בהתוועדות, לפני שעוברים לניגון שמחה, זוכרים את הדבר הזה. ושוב, בשביל להגיע למקום חדש שלא הייתי בו, אני צריך לעבור איזושהי עין, איזשהו נקוד, עין, והעין הזה יש בו המון עוצמה והמון כוח, ובחרתי בו. זה לא עושה שאני עובר אותו בצעדי ריקוד כלילי, שבכל זאת שהוא מוליד בי... לחנות בחרדה. אני נוסע על החרדה, ואני חונה בחרדה, אבל כשאני חונה בה, אז ממילא אני אני מקבל את הקבוצה בצורה בכירית, עוד פעם, כשאני שר ניגון געגועים עד רבה, אני אפילו יכול לשיר, כן, בקודש חזיתיך, הלוואי, כמו שכתוב בחסידות, צמא לך נפשי, קמא לך בשרי, בארץ צייה, ועייף, בלי מים, זה... ואחר כך, כן, בקודש חזיתיך, זה כתוב שם, אבל השם טוב פרש את זה, שאני אומר, הלוואי, שגם כשאני בקודש, וכשאני אגיע למקום שכולו טוב ואור, אני יהיה לי את אותו צמאון, ואותם געגועים, שהיה לי בארץ צייה ועייף בלי מים. כשאני רוצה כזה לקחת את האיכות הזאת, מכל מיני סיבות, בשביל להעמיק את הדרך, או בשביל שאחרי שאני אכנה במקום שהגעתי אליו, אחרי כמה זמן אני אהיה מוכן, ואפילו משתוקק, לצאת למסע הבא, בשביל להמשיך להתקדם, אני לוקח משהו מהמקום הזה של הציפייה, מהמקום הזה של הגעגוע, מהמקום הזה של תחושת החיסרון, והמיצר, והצורך, והמעבר, וכל הביטויים שהשתמשנו בהם. אם נסה שוב, מסתכל על השעון, אז אני רואה שאולי לחלק נוסף, אין לנו ממש את הזמן, אבל כן נגיד במילה אחת, שמתוך כל ההתמודדויות הנפשיות, דווקא החרדה, שכל כך הדגשנו כרגע שהיא משהו הכרחי ומשהו קיומי, היא משהו שמצפים להגיע להמתקה שלו בחסידות. מצפים להגיע למקום שאני, כמו הביטוי שהשתמשנו קודם, שאני מתיידד עם החרדה, שאני מסוגל, קודם כל, במילים של הבא שאתה, לשלוט בחרדה, ולהכניע, להיכנע, וכשאני נכנע, אני גם מכניע את כל החרדות שלי, ואחר כך לעשות בירור והבדלה בין פחד טוב לפחד לא טוב. משהו, בעצם על הכל כבר דיברנו, אבל נגיד אותו לכן בכל אחד במשפט אחד. אני יכול לבוא להגיד פחד הוא לא טוב. כל פחד הוא לא טוב. מה אתה מפחד? פחדו בציון חטאים. חטאים פוחדים. מישהו אחר לא פוחד. למה?
או שאבא של הבעל שם טוב אמר לו, הצוואה של הבעל שם טוב, ישראליק, אל תפחד בשום דבר. הוא המשיך, חוץ מהשם התברך. גם המשיך ותאהב כל יהודי. אבל הוא לא אמר לו, תפחד מהשם ואל תפחד משום דבר. הוא אמר, אל תפחד משום דבר, חוץ מהשם התברך. להגיד לא לפחד משום דבר חוץ מהשם התברך, זה לבוא ולהגיד, תכניע את הפחדים שלך. אבל איך אפשר? אני יכול להגיד שאני מפחד ממישהו יותר גבוה, יותר גדול, אבל שוב, אל תפחד משום דבר קדם. הוא לא אמר, תפחד מהשם התברך, וממילא אל תפחד משום דבר. אמר, אל תפחד משום דבר חוץ מהשם יתברך. בשביל לא לפחד משום דבר, אני צריך הרבה הרבה הפנאה בנפש, כי בסוף כל הפחדים שלי מסובבים את עצמי, אני דואג לעצמי. אני חושב מה יקרה איתי. ולהגיד, אל תפחד משום דבר, זה להגיד שאתה לא כל כך חשוב. אתה לא כזה, אל תפחד שיקרה משהו. כן, זה לא שיש כאן, לא שיש לך משהו כל כך מוצלח לאבד. ועוד החסידי, שפעם חסיד שמע, זה חזן, שר אדם יסודו מאפר וסופו לאפר ומייבא ובוכה והוא אומר לו, מה אתה בוכה? אדם יסודו מזהב וסופו לאפר, יש סיבה לבכות, אבל אדם יסודו מאפר וסופו לאפר, אז באמצע אפשר להגיד לחיים, אז מה יש לבכות? זאת אומרת שאם אין לי יותר מדי מה לאבד, אז אני יכול כמעט רק להרוויח. אבל בן אדם יכול גם לדאוג לא רק לעצמו, כאילו, הרבה, הבן אדם יכול לדאוג לחטופים שנמצאים עכשיו, לפחד עליהם, או לחיילים שנמצאים בחזית, או... זה לא בדיוק פחד לעצמו. וזה מן הסתם לא התבטא בחרדה, במובן הקשה שלה, או שאני מפחד, בהקשר שלי, כלומר, נפטרת קודם, מישהו שבן משפחה נמצא בחזית, ואז הוא מאוד מפחד, כי הוא כבר מפחד, הוא מפחד מהדפיקה בדלת, אז הוא לא מפחד מה יקרה בחזית, הוא מפחד מהדפיקה בדלת, הוא מפחד איפה שזה פוגש אותו, איפה שזה נוגע בו. ככל שהפחד הוא נקרא זה, הוא רחוק יותר, אז הוא יותר אמור להיות הנאה לפעולה במובן החיובי שלה. קצת כמו רופא שאולי פחות יכול לנתח בן משפחה ויכול לנתח מישהו אחר. הוא דואג ממה שיקרה לו, הוא מודע למה שיקרה לו, הוא מתנהל בהתאם. ברגע שזה פוגש אותו מקרוב, אז הוא מפחד. הוא בעצם הפחד הזה פוגש אותו במקום בצורה החריפה, הגרועה נגיד, זה פוגש אותו במקום של האגו שלו, בצורה אולי יותר עדינה, נקרא לזה, זה פוגש אותו במקום של האחריות שלו. האם יש משהו שאני אמור לעשות ולא עשיתי, אולי זה פחות בוטה. פחות לא נעים להגיד שזה בעצם שאני דואג על עצמי, אבל זה תמיד מתקשר לעני שלי, או הפחד הטבעי, הרגיל שלנו. ולכן, אל תפחד בשום דבר, הוא דורש הרבה הרבה הכנעה. חוץ מהשם יתברך, זה כבר בא ואומר, יש פחד חיובי, יש הבדלה, כמו שאמרתי קודם, להיות חרדים, יראת השם. וככל שאני מאמין, עכשיו גם כאן צריך הרבה הרבה ברור, יראת השם גם אולי יכולה לחווץ אותי, נגיד, ברע, באמת השם הוא באמת מפחיד, אתה צריך לפחד ממנו, אבל ככל שאני מעמיק בעירה המתוקנת, בעירה המבוררת, אני טוב, השם הוא מפחיד, אבל השם הוא טוב. והפחד שלי הוא פחד מניתוק מהשם, ובעצם גם ניתוק מהשם, השם ברא את העולם הזה, אז גם אני מתנתק, לית אתר פנוי מיני, הוא תמיד נמצא שם, ככל שאני... מזכך, מברר, מדייק את הפחד שלי מהשם, מברר אותו מפחדים אחרים, ככה אני שואף להמתקה, ככה אני שואף לאותו מקום שבו פחד הוא, כמו שאמרנו קודם, הוא פחד ורחב לבבך, הפחד הוא ציפייה למשהו גדול, וכשהמשהו הגדול הזה קורה, אני פחד יצחק, הפחד מתחיל לצחוק, אני מתגלגל מצחוק, קורה כאן משהו כל כך נפלא, כל כך גדול. שוב, אם אני בן אדם מלא חרדות ודאגות, אז אני הכי לא אוהב הפתעות, כי מן הסתם הפתעות הן הפתעות לא טובות. ואפילו אם הן טובות, אבל לא, אני רציתי, זה מערער אותי, זה לא מה שאני, זה לא היה זום, אני שונא הפתעות. ככל שאני משחרר את השליטה ומעביר אותה לידיים של השם, הפחד הוא בעצם סוג של ציפייה, של דריכות לקראת הפתעות. בואו נראה איזה הפתעות טובות השם יזמן לי היום, או איזה הפתעה טובה אחרות, אחרית הימים הולך להיות. האם אני מצייר את אחרית הימים בתור אסון גדול, או שאני מצייר את אחרית הימים בתור ההפתעה הכי טובה שעתידה להיות, וכשהיא תהיה
אז זה כתוב, פסוק של גאולה, אחר ישובו בני ישראל וביקשו את השם אלוקיהם ואת דוד מלכם ופחדו אל השם ואל טובו באחרית הימים. יש כאן תשובה ובקשה, ופחד אל השם במובן של ציפייה, של וואו, איזה דבר גדול הולך להיות כאן, ולפחד הזה אנחנו שואפים, ונראה לי שאם זה נסיים, כן. כל הדברים הנפלאים האלה, זה רלוונטי למישהו שהוא עכשיו באמצע, בהתקף חרדה, הוא מזיע, הוא במחשבות אובססיביות על כל מיני תרחישים לא טובים, הוא לא מצליח לישון, לפעמים הוא לא מצליח לאכול, לפעמים הוא לא מצליח לדבר אפילו. מה הוא יכול לקחת משהו מהשיעור הנפלא הזה? בגדול התשובה היא כן. לפעמים זה יכול להיות ממש ממש תוך כדי, כמו שאתה מתאר, לפעמים זה שבן אדם מתכונן לפני או מנתח אחרי, אבל בגדול, אולי גם זה גוף הדורש סוג של אימון, כל עוד בן אדם מסוגל לדבר או לחשוב, ואם יש לי הרבה פחדים, בדרך כלל זה, עכשיו אלן, כן, זה הופך להיות חוויה פיזית נטו, אבל בדרך כלל זה לא ככה, יש לי כל מיני תסריטים ודאגות שרצים לי בראש, אז אני עוד יודע לדבר, לעצמי לפחות, לדבר לעצמי במחשבה, ואני יכול להתבונן, אני יכול להעמיק, האם זה יעבוד מיד, אם זה לא יעבוד מיד, האם אני בשלב של ההכנעה, או בשלב של ההבדלה, או בשלב של ההמתקה, תמיד זה מתחיל מההכנעה, האם זה יכול להיות שאני אגיד, אני לא רוצה לפחד משום דבר, אני מפחד, אבל עצם אומר, אסור לי לפחד משום דבר, אם אני מפחד אני חוטא, ואז אני מבקש מהשם שיציל אותי מהפחד שלי, במקום כזה או אחר על הסולם, התשובה היא כן. בעזרת השם, אבל אם אני מבין שהפחד הוא נקודה של נקודה של מעבר, שיכולה להיות מעבר למקום טוב, אני יכול להגיד את זה, ואני יכול גם להגיד טיפה, כמו שאם מתארים את הפחד בתור משבר של לידה, אז יש באמת את אותו רגע שבו היולדת, נקרא זה, מאבדת לגמרי את האחיזה. בשביל זה יש מילדת. יש את חוויה במקום של חדר לידה חוץ. פעם שהיה שם כמה נשים מהעדה הנכונה, וכשברגע של הלידה, הילד צעקה, התחילה, רבי שמעון, זה מאוד הרשים אותי, מאוד תפס אותי. הם לא צעקו רבי שמעון, של רבי שמעון תציל אותנו, לא כדי רבי שמעון ענני, אלא זה היה נקודה של כרגע קורה כאן משהו ענק, משהו גדול, גילוי אלוקות, והגילוי הזה, והדבר הזה, או שאני יכול להנחיח אותו לעצמי, ולפעמים אני רק אחזיק את היד למישהו אחר, ולהגיד לו, תדע לך, אתה תעבור את זה, ותהיה לידה, ולפעמים צער האגרה, ולחזק גם במצב הזה. יש, לפחות המזל שלי דוד עזב אותנו, אז בזה אנחנו נסיים, ושיהיה בשורות טובות, שורות ונחמות.